איתי באולפן, רגע לפני שנסיים את המשדר, הרב דוד זלמנוב, שלום. שליח ארגון לב חב"ד רעננה והמרכז הרפואי לשיקום לוינשטיין. תודה רבה שהגעת אלינו. הרגע, אגב, ראינו את הקדימון, את הפרומו לתוכנית שתעלה כאן ביום ראשון, הפוכים, זוגות של אנשים מקצוות שונים של החברה הישראלית, מתוודעים זה לזה, זו לזו, ומנסים להבין את אורחות חייו ורחשי ליבו של השני, וצריך תמיד להעמיד לעניין הזה, אנחנו הוא האחר. כל פעם שאנחנו מסתכלים על מישהו אחר, שהוא לא אנחנו, הוא מסתכל הפוך ואומר, גם אתה לא אני. צריך לכבד את כולם. נכון? אתה בוודאי מרגיש דומה. כן, אז שלום, מועדים לשמחה. ספר לנו על העשייה שלכם בימים האלה, שהיא חשובה מאוד מאוד, עד כדי כך שאתה יודע, זה בטח גם מוזר לך לבוא ולדבר על זה, מרוב שהיא צריכה להישאר איפה שהיא נעשית. כן, אבל מצד שני חשוב גם, אתה יודע, מחכה גם לשמוע את הדברים האלו. אז אני שליח חב"ד, שליח של הרבי מלובביץ' ברעננה. בקצה השכונה, שאיפה שאני נמצא, יש את המרכז הרפואי לשיקום לוינשטיין. אז חלק גדול מהפעילות שלנו שם, בפרט בשנה וחצי האחרונות. ככה רק עכשיו באנו מליל הסדר, אז בליל הסדר היינו למעלה מ100 איש שאני ערכתי את הסדר. באמת ההנהלה של המרכז הרפואי, שאולי תכף נדבר עליהם קצת, דאגו שיהיה את הסדר ברמה הכי מפוארת שיכולה להיות, ואתה יודע, במרכז רפואי תמיד נמצאים כל הדעות והמגזרים, כולם באו לא ברצונם, וישבנו עם המטופלים והמשפחות שבאו להיות איתם, וחלק שלא באו משפחות, ושרנו, וככה רגע אחד מרגש מאוד שהיה לנו, היה חייל אחד שלדעתי כנראה אחד החיילים הפצועים הכי קשה שבאו בה לפני תקופה ארוכה, שאני זוכר פעם ראשונה שראיתי אותו ואמרתי, וואו, כאילו זה ממש צריך פה נס כזה מצב. אני אקצר, אבל לפני שבועיים, אני ככה הגעתי ללוינשטיין, חילקנו את הסטים של המצות שמורות, לצוותים הרפואיים ולכולם, ואני רואה את האבא שלו והוא אומר לי, הוא התחיל לדבר. זה היה, כן, משמח מאוד. עכשיו אני... באמת קרה נס. כן, ואני יודע שהוא מאוד אוהב מוזיקה. באו לנגן לו, ואמא שלו סיפרה לי. אז ככה בלדר באתי אליהם לשולחן ואמרתי, בוא נשיר לכבודו, והיא שעמדה. ככה שרנו כולם ביחד, ופתאום הוא התחיל לשיר. וכולם פרצו בבכי, בכי של שמחה כמובן, ואתה רואה את זה, ושרנו עוד פעם ועוד פעם, ואתה אומר, בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, אלו רוצים להשמיד אותנו מכאן, אלו מחזיקים את האחים והאחיות שלנו במנהרות, ואתה רואה את האמונה הזאת, ואת האנשים האלו, ואת הכוח, וזה נותן את האמונה שהקדוש ברוך הוא מצילנו מידם לאבותינו ולנו. באמת, בכלל, המקום הזה, המרכז הרפואי לוינשטיין, לא הרבה אנשים מכירים, אבל זה ממש חזית במלחמה, מה שהצוות שם וההנהלה, פשוט אני רואה איך הם נלחמים יום-יום. במילה אחת, אם ננסה לסכם, המטופל שמגיע לשם מרגיש שהוא הגיע למשפחה. התחושה של משפחה. וזו הזכות שלנו באמת בתור בארגון לב חב"ד, אמרנו שאתה יודע, השליח של הרבי מלובביץ' זו זכות מאוד גדולה, אבל זה גם חובה מאוד גדולה, כי הדרישה של הרבי הייתה, אתה צריך להציב מול העיניים שלך, בכל רגע נתון, את הטובה האישית של כל יהודי ויהודייה. לא משנה הגיל שלו, הדעה, המגזר, ואנשים שנמצאים במרכז רפואי, מטבע הדברים הם הרבה יותר צריכים. כן. צריכים את התמיכה, את הנתינה. אז באמת בארגון של שליחי חב"ד בארץ, יש את אגף שנקרא לב חב"ד, שזה השלוחי חב"ד שמפוזרים בכל מרכזים הרפואיים, ושאני אומר בכל זה מסורוקה, באר שבע וברזילי, וגם פה באסותא רמת החייל, ועד המרכז הרפואי לגליל בנהריה, שבאמת רק בליל הסדר הזה, ככה מקודם כתב לי היושב ראש הארגון, שהיו אלה שכבר שלחו דיווחים למעלה מ3,000 אנשים שישבו בסדרים הציבוריים עם השליחי חב"ד. יש גלות חסד שמסתובבות. ובעולם כמובן. לא נדבר על בתי חב"ד בעולם, ובארץ גם שליחי חב"ד שמפוזרים בכל הארץ, בכל העולם, ובאמת, שאתה יודע, החובה הזאת לדאוג לטובה, קודם כל לטובה הפיזית, פשוט. מה עושים במעמד הזה שמגיעים למיטה, שרואים גיבור ישראלי אחרי פציעה קשה, ולא תמיד מתפקדים בהתחלה, וזה לוקח זמן? אז דבר ראשון, אתה בא כדי להיות, ואתה ככה מנסה להבין
לפעמים הבני משפחה יותר צריכים את התמיכה, אתה יודע, לפעמים זה לוקח זמן, אבל אתה יודע, מגיעים אלינו כל הזמן בקשות, ומה שהם צריכים ככה, אז אנחנו למדנו, דבר ראשון אתה אומר כן, אחר כך אתה חושב כבר איך באמת נדאג לצורך של אותה משפחה או אותו מטופל. באמת זה זכות, אתה מרגיש שיש לך את האפשרות להחזיר משהו, אפילו קטן, לאנשים כאלו. היו אצלנו בשנה וחצי האחרונות, עברו בלוינשטיין למעלה מ-300 חיילים, ועם שאר פצועי המלחמה, כמויות אפילו גדולות יותר. יש גם את שאר המשתקמים. באמת השיקום, מעבר לשיקום הרפואי, שהמקום שם זה באמת, אפשר לראות את המשלחות שבאות מכל העולם, לראות את הרפואה המתקדמת, כן? אבל השיקום הוא הרבה המוטיבציה והחשק והתמיכה והמילה הטובה והלהקשיב, ולפעמים האנשים צריכים אוכל מסוים, יש את האנשים דתיים שמבקשים ממני לבוא לעזור להם להניח תפילין, כי הם לא יכולים עם הידיים, אז יש לנו מתנדבים שבאים, יש לנו עגלה כזאת, יש אותה בכל המרכזים הרפואיים אצלנו בארגון, זה נקרא קפיטריית החסד, שבאות מתנדבות מדי ערב, מסתובבות ומציעות לבני המשפחה, משהו קל, משהו חם. תשמע, אנשים מגיעים למוסדות כאלה, ולמרות כל העזרה והרפואה המתקדמת, לפעמים הם מרגישים שקופים, ולא רואים אותם מספיק, וקשה להם נורא, ובמצב נורא רגיש בחיים, ואז פתאום מישהו בא, והוא מדבר עם הלב קודם, לפני הפה, לפני הידיים, רואים את זה, ושומעים את זה, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. אומר לך מניסיון אישי, מה היה בפסח? זה באמת, כמו שאמרתי, היה ליל הסדר, שבאמת אנחנו תמיד עובדים בשיתוף פעולה עם ההנהלה, המנהל דוקטור חגי אמיר, שבאמת תמיד נותן לנו גב, וכבר הצוות עצמו לבד זה דבר גדול, אני ערכתי את ליל הסדר, כמו שאמרתי, היו למעלה מ100 משתתפים, היינו צריכים אפילו לפתוח שולחן אחד מחוץ לאולם ככה, כי מחוסר מקום, ועוד דבר מעניין, אתה יודע שהרבי, אחד הדברים שבטח הרבה נתקלו בזה, הוא מאוד הכיר את המצווה של המצה. המצה שמורה, זה מצה מאוד מיודרת, שליחי חב"ד בכל העולם מחלקים, וגם אני חילקתי הרבה, ואתה אומר לבן אדם, תיקח את המצות המיוחדות האלה, ובמוצאי שבת, או תגיד את הברכה, ותאכל, אתה לא יודע, אולי הוא זוכר, אולי לא. ואצלנו היו כמה מטופלים שבאו אליי ואמרו לי, תראה, אנחנו מאוד רוצים לאכול את המצה המיוחדת הזאת, אבל הידיים לא עובדות, או קטועי ידיים, כמובן בדקנו שאומרים, ואז אתה עומד ומאכיל אותו את המצב, ואתה רואה איך נהיה לו חיוך על הפנים, וזה שווה הכל. איזה מרגש. הרב דוד זלמנוב, שליח ארגון לב חב"ד רעננה, תודה רבה. תודה רבה, מועדים לשמחה. אשריך. ואם אפשר משפט אחרון, באמת, אתה יודע, השחקן, התפקיד שלו הוא לשחק, והשדרנית היא משדרת, אז אנחנו בחודש ניסן, אז אני מאחל ומתפלל שנראה ניסים, הנס של החזרת החטופים כמובן, וגם הנס הגדול שנזכה בבא לציון גואל, מה שכולנו מחכים. תודה רבה רבה לך. תישאר איתנו לדקה הזאת, כי זה הרגע שבו אנחנו שומעים את הברכות מהבית. איזה כיף לסיים ככה את השידור. אתם שלחתם, אני מקריא. אז הברכה הראשונה היא מתומר. תומר?